שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא פרופסור באוניברסיטה העברית, חוקר מוח, ראש המחלקה לנוירוביולוגיה וחבר במרכז אדמונד ולילי ספרא באוניברסיטה העברית. הוא גם שותף בכיר בפרויקט המוח האנושי. האורח שלנו היום הוא בעל תואר ראשון, שני ושלישי בביולוגיה ומתמטיקה מהאוניברסיטה העברית, וכיהן גם כראש המרכז לחישוביות עצבית באוניברסיטה הזאת. עבודתו מתמקדת בבניית מודלים מתמטיים לתאי עצב שונים, כולל השינויים הפלסטיים שהם עוברים במהלך הלמידה ולרשתות העצביות הנוצרות מהם. הוא גם אחד ממובילי פרויקט המוח הכחול, שבמסגרתו בוצע חיקוי מתמטי לתהליכים המפעילים את המוח, והוא גם משתתף בפרויקט המוח האנושי, אשר במסגרתו עוסקים בבניית מודלים ממוחשבים למוח היונקים. האורח שלנו פרסם מאמרים רבים וערך מגזינים מדעיים שונים בחקר המוח. שלום פרופסור עידן סגל. שלום מרלה. קודם כל, מה הקשר בין חקר המוח ומתמטיקה? קשר הדוק. הדוק. אי אפשר להבין מכונה, כלשהי, מחשב, מכונה מורכבת, בלי, או פיזיקה, או את העולם, או את היקום, בלי מודלים מתמטיים של המכונה הזאת. אבל המוח של הבן אדם. המוח זאת מכונה פיזיקלית, מאוד מורכבת, עם המון אלמנטים, שמרכיבים אותה, היא מכונה פיזיקה. לחלוטין. כמו מחשב, או המחשב כמו המוח. לא כמו, אבל יש דמיון, אנחנו משתמשים במושג חישוביות. תכף אנחנו נגיע גם לזה. אבל אי אפשר להבין מכונה מורכבת אם מדברים עליו. צריך להבין אותו בשיטה מסודרת, סיסטמטית, לבנות מודל, שיחכה את הפעילות הזאת באיזשהו רמה, איזושהי רמה, ואם והמודל הבנת... והמודל הזה הוא מודל מתמטי. המודל הוא מתמטי. אתה כותב משוואות שמתארות את התהליכים שמתבצעים במוח, החשמליים והכימיים, אפשר לחכות אותם במשוואות, אם הצלחת לבנות משוואות רלוונטיות, אז המודל שלך במחשב אמור להתנהג כמו המקור, המוח הביולוגי. זאת אומרת, חייבים מתמטיקה בשביל להבין את המוח. אני... ללא ספק. אוקיי, אז כשאתה אומר... חישוביות עצבית. כן. חישוביות עצבית. אתה יכול להסביר בקיצור מה זה חישוביות עצבית? כן. זה מושג יחסית חדש בתחום חקר המוח, נגיד בין 25 ל-30 שנה. הוא נובע מזה שאנחנו חושבים על המוח כעל מכונה שמבצעת חישובים על העולם. נגיד, אני בא הנה ומזהה אותך. כן. כן, איך אני יודע שאתה ערלה? איך אני מזהה את הפנים שלך? כי ראיתי אותך בטלוויזיה לפני הרבה שנים וכך הלאה. כן. אז יש לי באיזשהו מקום זיכרון של אוסף האלמנטים שמרכיבים את הפנים המסוימות שלך, או את האות א' או את הקוס. כן. ואני צריך לממש את, לחשב, למשל, אני צריך לחשב את המרחק ביני לבין הקוס הזאת. כן. אחרת אני לא אצליח, אם אני לא אחשב נכון את המרחק, אני לא אצליח לשלוח את היד למקום הנכון. אם אני לא אצליח לחשב את הרכות של הקוס, אני אמחץ אותה. כל התהליכים האלה של קליטת אינפורמציה, זה יכול להיות ריאתי. זאת אומרת, כל תהליך שהמוח עושה, כל פקודה שהמוח נותן, זה בעצם, המוח עושה איזשהו חישוב. כן, הוא לוקח את קלט חושי, נגיד ריאתי או שמיעתי, הוא מאבד את זה בעין, והוא מוציא פלט התנהגותי, שאמור להיות רלוונטי. לזהות... והפלט הזה הוא תוצאה של החישוב? של החישוב הפנימי. החישוב של המוח, כן, המוח זה... עושה את ה... הוא חייב לעשות אז את זה. אז הוא אלוף העולם המוח במתמטיקה. זה לא חישוב מתמטי, דווקא בזה המחשב הרגיל עושה הרבה יותר טוב. להכפיל מספרים גדולים, אני לא יודע, להכפיל מיליארד במיליארד וחצי. המוח, המחשב עושה את זה טוב, אבל אני כן עושה חישוב על הקלט הרלוונטי למוח, שהוא קלט חושי. טוב. זה המחשב עוד לא יודע לעשות. אני יודע לקחת קלט חושי, לאבד אותו, ולהתנהג נכון, לחצות את הכביש בזמן אם אני מחשב את מהירות המכונית ואת הכיוון שלה נכון, זה חישוב שהמוח חייב לעשות בשביל להתנהג בעולם. ברור. לזה אנחנו קוראים חישוב. ואיך אתה הגעת לחקר המוח? הייתי חייל. היית חייל. ושאלתי את עצמי מה אני הולך לעשות. מה אני הולך לעשות? איזה שאלות גדולות אני הולך לשאול. לא ככה סתם להעביר את החיים. מה חשוב? כן. ואני הבנתי שחשוב להבין את המצב האנושי, את המורכבות שלנו, וגם את הנפלאות שלנו. איך אנחנו מתנהגים, ואיך אנחנו זוכרים, ואיך אנחנו אוהבים, הכל כאן קורה, לא בשום מקום אחר. אמרתי, אני הולך לנסות להבין את המוח, ואז הלכתי לשאול חוקרים, פרופסורים, איך ללמוד את המוח? להיות רופא, להיות ביולוג, להיות פסיכולוג. אמרו לך, קודם לך תלמוד מתמטיקה. קודם, כולם. כולם אמרו לך, אמרו, אתה רוצה להיות חוקר רציני של העתיד של המוח,
הבסיס הוא מתמטיקה, אחר כך כמובן תשלים ביולוגיה וכל מה שצריך סביב זה, אבל הבסיס, הכלי... אז הלכת ללמוד מתמטיקה. הלכתי ללמוד מתמטיקה וביולוגיה. מתוך כוונה להגיע עם המתמטיקה למוח. כן. מלכתחילה. מלכתחילה. מעניין. אבל תראה, הרבה שנים, הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד חוקרים בכל העולם, בכל מיני תחומים אגב, מנסים לפענח את הסודות האלה, נכון. האנושיות האלה של, של המוח. מסתורי המוח מסתור. קוראים לזה, נכון? על כמה תחומים נפרס המחקר הזה, כי הוא צריך להיות מתפרס על יותר מתחום אחד או שניים או שלושה. אני מסכים. על תחומים רבים, נכון? אני חושב שזה... אתה יכול להסביר, או בוא אני אגיד את זה אחרת, אתה יכול לפרט לי ככה בקיצור, אילו פריצות דרך מדעיות עיקריות, היו, או אפשר להצביע עליהם במחקר המוח בשנים האחרונות? כן, אני יכול. אבל לפני זה שאמרת משהו שאני מוכרח להגיב אליו, שהוא נכון מאוד, והוא תובנה חדשה יחסית, לך אולי זה מובן מאליו, אבל זה תובנה חדשה שכדי להבין את המכונה המורכבת הזאת, ושוב, אני אומר מכונה כי יש שם פיזיקה וכימיה. אין שם איזה ניסים ונפלאות ומיסטיקות, כן? יש שם מכונה שנשלטת על ידי הגנטיקה שלי, ובסוף נבנתה מכונה מאוד מופלאה ומורכבת, והיא מבצעת את השיחה בינינו, ואת הרגשות שלי, ואת החלומות שלי וכך הלאה. ובשביל להבין אותה זה נכון, וזו הבנה של המאה ה-21 בעצם. שבשביל להבין אותה אתה לא יכול לבוא רק מזווית אחת. מתחום אחד. אתה לא יכול להיות ביולוג ולהגיד הבנתי את המוח. אתה גם לא יכול להיות פסיכולוג ולהגיד הבנתי את המוח. ואתה לא יכול להיות רק מתמטיקאי ולהגיד הבנתי. ואתה לא יכול להיות רק מתמטיקאי. אתה חייב לשבת. וזו המהות הגדולה של המרכז החדש, למשל, אצלנו בירושלים, שבאותו בניין שברנו את הדיסציפלינות הקלאסיות של חקר המוח, ויושבים שם פסיכולוגים קוגניטיביים שמסתכלים על ההתנהגות שלי, ויושבים שם מתמטיקאים שמנסים לבנות מודלים של המוח, ויושבים שם רופאים שמנסים להבין את המחלות של המוח, ויושבים שם גנטיקאים שמנסים להבין איך הוא נבנה. איך הוא נבנה עד כדי כך שהוא מורכב, ויושבים שם פיזיולוגים, הם יושבים ביחד ויוצרים קהל רנסנסי. אינטרדיציפלינרי. אמיתי. והסטודנטים הם לאונרדו דה וינצ'י חדשים, כי הם לא יודעים דבר אחד. כן. הם יודעים הרבה. אבל תראה, הרי המוח האנושי, אתה בעצמך אמרת הרגע, זה האיבר המסובך והמורכב ביותר. שקיים ביקום. תגיד אם אני טועה. ללא שום. עזוב את היקום, קודם במוח האדם. הוא האיבר המורכב ביותר, המסובך ביותר, המסובך ביותר, החי, לעומת הלב ולעומת הכליה ולעומת השרירים, אין שום ספק שהמיליארד מיקרו-צ'יפים, מיליארד, סליחה, 100 מיליארד מיקרו-צ'יפים, 100 מיליארד זה 100,000 מיליון. ברור. 100 מיליארד מיקרו-צ'יפים שיושבים לי ועוברים אינטראקציה ומייצרים את כל מה שאני, אין דבר מסובך יותר מזה. אז זאת אומרת, אתה יכול, נגיד, למפות לי את כל הסודות האלה במוח שעליהם אנחנו לא יודעים כלום. לא להגיד כלום, אנחנו נגיד עוד מעט מה אנחנו כן יודעים, כי אנחנו כן התקדמנו במאה השנים האחרונות. התקדמנו. אבל דברים שאנחנו לא יודעים. המון. אני אגיד לך מה אנחנו לא יודעים, מה הדברים החשובים שאנחנו לא יודעים. לפני 100 שנה בכלל לא ידענו שהמוח, לפני 100 שנה בלבד. כן. לא ידענו וגם המין האנושי לא השלים עם העובדה הפשוטה והחותכת שהמוח בנוי מתאים נפרדים. לא היה השם... תא עצב. זה דבר חדש, הבנה חדשה של 100 שנה. מה חשבו עד... חשבו שזה משהו אחר מכל איבר אחר, והוא לא בנוי מתאים. לא יכול להיות שתאים מייצרים רגשות ואהבות ותקוות וציפיות וסבל. לא יכול להיות שתאים. כן, אנחנו למדנו את זה לפני 100 שנה, ונוצר המושג נוירון, תא עצב. נוירון, נכון. כן, הוא מוצא. מזה בא נוירו. נוירו, זה מילה חדשה. נוירון זה קונספט חדש. ואחר כך למדנו שהנוירונים מתקשרים אחד עם השני דרך עוד אלמנט שנקרא סינפסה, קשר. וכל זה למדנו לאחרונה. זה דבר חדש. זה נורא צעיר התחום. ברצינות הוא צעיר. אז זה אנחנו כבר יודעים. מה אנחנו לא יודעים? אנחנו יודעים למשל עוד דבר. כן. שאין בסרט שום דבר אחר. חוץ מאשר פעילות חשמלית וכימית, שמקדדת את העולם החיצוני. אין בפנים סרטים במוח, ואין צלילים במוח או מוזיקה. כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליהם עכשיו במילים, הם הופכים... ריאקציות כימיות? וחשמליות. פעילות חשמלית וכימית. אז אני עכשיו מסתכל ויודע שאתה ערלה, יש לי אזור ספציפי במוח שמטפל בפרצופים, ועוד אזור ספציפי שיודע להגיד את המילה ערלה, והאזור הזה מייצר פעילות חשמלית
ספציפית מאוד, טה-טה-טה-טה-טה, זה ארלי. ששלחת אותך לאגף השפה. השפה, כי אחרת אני רואה ויודע להגיד ארלי, אז אני גם יודע ראייה וגם שפה, והכל מתבטא בפולסים חשמליים וכימיים שמתרוצצים במקום מאוד סלקטיבי, והוא מייצר בסוף את התחושה שהנה אני פה מזהה אותך וככה. אז אמרת מה אנחנו יודעים, ואני שואל גם מה אנחנו לא יודעים. איזה סודות אנחנו לא יודעים בכלל? תראה, הדבר הכי עצוב שאנחנו לא יודעים, באמת עצוב, זה שאנחנו לא מבינים אף מחלה נוירוביולוגית, נוירופסיכיאטרית, שנובעת מהמוח, מתוך 500 מחלות מוכרות, פרקינסון, אלצהיימר, דיפרסיה, כן, תכף אני אגיע לזה. כל מה שאתה רוצה, אנחנו לא מבינים אף מחלה, מה זה נקרא להבין. לא יודעים מה גורם לזה. בדיוק. פתאום יש איזו פעילות חשמלית שגויה, לא שגרתית, נגיד פרקינסונית או אפילפטית, פתאום איזה אזור במוח נכנס למצב, ואתה שואל אותי, אבל למה הוא נכנס למצב הזה? מה קרה לו? אני לא יודע להסביר את זה, כי אני לא מבין, וזאת המכשלה הגדולה, אני לא מבין איך המכניסטיקה, שאני מבין אלמנטים מתוכה, והתקדמתי מאוד בזה, אני יודע מה זה הסיגנל החשמלי הבסיסי, ואני יודע מה זה הסיגנל הכימי שמקשר בין תאים, אני יודע, מבין אותו ויכול לכתוב משוואה עבורו. אבל הקולקטיב שמייצר את הפרספט, את התפיסה האינדיבידואלית הפרטית שלי, הקולקטיב הזה שמייצר את התפיסה, איך הוא נוצר, ומתי הוא יציב, ומתי הוא יוצא משיווי משקל ונהיה חולה פרקינסון, אני לחלוטין לא מבין. זאת אומרת, אם אני מבין נכון עכשיו את כל מה שאתה עושה, אתה בעצם, כל המחשבה היא היום לבנות מין מחשב, נכון? מחשב שיתפקד כמו המוח האנושי. מודל ממוחשב, המחשב קיים, יש לנו מחשב על שאנחנו משתמשים בו בשוויצריה, עם המון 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 מיקרופרוססורים, אז הוא יכול להריץ... בלוזן. בלוזן, נכון? הוא עבר עכשיו ללוגנו, כי צריך לקרר אותו באגם, והקירור הוא כל כך יקר, שצריך לשים את המחשב קרוב מאוד לאגם, בשביל לקרר אותו. יש לו 100,000 פרוססורים. הנה, אנחנו רואים, זה המחשב על הזה. זה המחשב על, שיש בו 100,000 מיקרופרוססורים, שמחכים את הפעילות החשמלית והכימית של תאי עצב. אז אני כותב משוואות. אני עצמי. כותב משוואות כדי לחכות את הפעילות החשמלית של רשת עצבית. Mm-hmm. כל משוואה מתארת פעילות של תא עצב, ועוד אחת של הקשר בין שני תאי עצב, ויש לנו כאלה מיליון תאי עצב שהצלחנו לחכות, לדמות, לעשות קופי ממוחשב במחשב, ואנחנו רוצים להגיע למצב ומתקרבים להגיע למצב, ועוד מעט תראו את זה בסרטים, שבו המחשב יוצא משיווי משקל, בגלל שפרמטרים מסוימים בתוך הרשת... נתת לו לא נכונים. לא נכונים, הוצאתי אותם קצת מהשיווי משקל הביולוגי, והופ, הוא נכנס למצב, המחשב... מייצר מחלה. מחלה. הוא נהיה חולה פרקינסון, במובן החשמלי והכימי של המילה. מדהים. ככה אני רוצה להגיד שזאת הבנה. כי כשבניתי אותו, והוא ייצר את התופעה שזהה לתופעה הביולוגית שאנחנו קוראים לה פרקינסון, אז אני יכול להגיד, הבנתי את המחלה. הנה, אפילפסיה. מה זה כל הצבעים האלה? זה פעילות חשמלית, אנחנו מדמים אותה בצבעים, רק לצורך התצוגה. זה שזה מתפשט. יש מוקד אפילפטי במחשב עכשיו, לא רק במוח. זה במחשב? זה במחשב. זה מודל של מחלת האפילפסיה. אתה רואה נקודה אחת מתעוררת, אנחנו עכשיו מבינים מה גורם למוקד האפילפטי להתרחש, אני מבין את זה כי בניתי את זה. כן. ואתה רואה שהוא פתאום מתפשט על פני כל המוח, וזה אפילפסיה מוחית. אתה נכנס למצב אפילפטי. אז המחשב חולה באפילפסיה. אבל תשמע, אני זוכר מהתקופה שאני עוד למדתי בארצות הברית, ואני לא למדתי מדע, אני אדם של אותיות, לא של מספרים, אבל אני זוכר חברים שלי שעסקו במדע, שהיו מסבירים לי, כשמנסים להבין איך המוח נותן, נגיד, פקודה לאצבע שלי עכשיו לעשות ככה, בדיוק. שזה עובר מעצב לעצב, ויש... כמו מנעול ומפתח, שצריך למצוא את המפתחות שפותחות את המנעולים, כדי שהפקודה תגיע מהמוח עד לאצבע. אפשר לחשוב על זה ככה. ועשו ניסיונות עם דגי חשמל בדברים האלה וכן הלאה. נכון. אגב, עד היום עושים את הניסיונות נכון, האלה, נכון. אני מניח. נכון, אז למשל, הזזת אצבע, אתה מייצר באזור תנועתי, יש כאן קליפת מוח תנועתית פה, כן. אזור של רשת של תאים, כמה מאות מיליונים למעשה של תאים, וכשקבוצה קטנה מאוד מופעלת, כשאתה רוצה במרכאות להזיז את האצבע, שאלה של רצון חופשי או לא, אבל נגיד שאתה רוצה להזיז את האצבע, יש פעילות חשמלית שנוצרת באזור שמקדד לך את האצבע, כי האזור ליד זה מקדד לך את החתיכה האחרת של היד, כן? ואז נוצרת פעילות חשמלית, היא זורמת דרך חוט השדרה, ונותנת הוראה לסיב העצב שמעצבב את השריר להתכווץ.
אבל תגיד, העניין של המחשב הזה שראינו עכשיו, כן. המחשב העל הזה, כן. זה קשור לבינה מלאכותית? בוודאי. כי בסופו של דבר, המחשבה, אם אתה שאלתי בסוף, מה זה באמת, מה יקרה, חוץ מזה שנחכה מחלות ונבין אותן טוב יותר, כן. אני חושב שנשתמש בתובנות האלה על המוח, איך הוא לומד, ואיך הוא אוהב, ואיך הוא נע, איך הוא יוצר תנועה, ברור שאנחנו ניקח את התובנות האלה וניצור רובוטים. שהם, מסוכן. שהם דומים לנו במובן הזה שהם מחכים גם במציאות, כי יהיה להם גוף, ויהיה להם חושים, ותהיה להם עין מלאכותית, ויהיה להם מוח דומה לשלנו. כן? אז זו בינה מלאכותית אולטימטיבית, כן? ברור. זה ממש חיקוי שלם של הדבר שנקרא אדם. אבל זה חלומות באספמיה, לא? אני לא חושב. אני לא חושב. אתה רציני? אני מאוד רציני. תראה, כבר עכשיו, כבר היום, יש מכונות אוטונומיות שתנהגנה מוביל איי. כן. יש שם עקרונות למידה, המכונות האלה לומדות מה זה מעבר חצייה ומה זה רמזור אדום, הן לומדות. הן רואות. עקרונות הם... הלמידה כן. של המחשב הזה שעוזר לנו על להיות מכונה אוטונומית, הן עקרונות שנלמדו מהמוח. כבר במכונה הזאת יש חלקים שלומדים כמו המוח, או דומה למוח, והם כבר מממשים את הרובוט הזה שיישא והתנהג. נכון, אין לו חושים, כי אם יש לו מצלמות. אבל הוא גם בסוף ייגע, ובסוף יראה, ובסוף יאזין. אז הוא יהיה מחשב כמונו, לא? מה יהיה חסר? אני יודע. אם נרצה את זה, זאת שאלה. אם נצליח להבין עד הסוף את המוח, זאת לא שאלה. לא הבנתי, מה זה הפרויקט של המוח הכחול? זה הפרויקט של המודל המפורט, המדויק, הרפליקה, הקופי הממוחשב שראינו קודם. התחלנו איתו... התחלנו כי איתו... כי בדרך כלל מוח כחול חושבים... בכוונה. יש לו קונוטציות אחרות. אז עשינו משחק כזה. זה התחיל פה במכון ויצמן באוניברסיטה העברית, פרויקט המוח הכחול, עם החבר שלי שעכשיו נמצא בלוזן, mm-hmm. שהוא ישראלי לשעבר, ואנחנו קרובים עד היום. כן. וזה כחול בגלל שהתחלנו לעבוד עם מחשב IBM, שהוא המחשב שגם היום אנחנו עובדים איתו, אבל בזמנו הוא היה כחול. המחשב היה כחול. ה-IBM המקורי היה כחול. הבנתי. חוץ מזה שמוח כחול מעורר את האסוציאציה הנכונה... בדיוק, חשבתי אולי איזה קשר. כן, שיחקנו עם המשחק, מוח כחול כי המחשב הוא כחול, מוח כחול כי המוח מייצר, בין השאר. את הכחוליות. את הכחוליות, את האירוטיקה, את המיניות. כן. שוב, פעילות חשמלית אצלך במוח מיוצר את האסוציאציה שכחול זה מין. כן. עכשיו תגיד, אתם במחקר שלכם עובדים גם עם בעלי חיים? בוודאי. לא, ודרכם אתם מנסים להבין איך פועל מוח האדם? זה עניין מעניין, השאלה טובה מאוד, וזה במובן מסוים כמעט נשמע פרדוקסלי, אבל לא. מסתבר שלפני 200 מיליון שנה, נוצר הדבר המעניין הזה שנקרא יונק. כן. וליונק יש משהו מיוחד... משפחת היונקים. משפחת היונקים. זה יכול להיות החתול, עכבר, קוף, יש רצף שלם של יונקים. לוויתן ודולפין. נכון, כולם יונקים. וליונקים האלה יש משהו חדש במוח, שאין לפני היונקים. וזה קליפת מוח. מתחת לגולגול יש את הקליפה המפותלת הזאת, מפותלת הזאת, מפותלת, שהיא הקפיצה את היכולת הקוגניטיבית של היונק, לעומת כל בעלי החיים שהם חסרי קליפת מוח. כולל יכולות למידה... זה למשל מוח של מה? של עכבר? כן, זה עמודה, זה מילימטר מעוקב, מאוד מאוד קטן, כמו ראש של סיכה. בתוך קליפת מוח של... עכבר. במקרה הזה של... כן, ומה, עכבר יש לו מוח דומה למוח האדם? אז במובן הזה, קודם כל רק שתדע, או שהצופים ידעו, הוא כל כך דומה לנו במובן מסוים, המוח של היונק, כן, מבחינת סוגי התאים שנמצאים בקליפת המוח המודרנית הזאת באבולוציה, וכך הלאה שאנחנו מפתחים תרופות, כל התרופות שאנחנו משתמשים אז בהן. אז זו השאלה הבאה שרציתי לשאול אותך, אם אתם עוסקים גם בפיתוח תרופות. בדיוק, אז אני אומר, קודם כל, כל חברות התרופות עובדות על עכברים, בשביל לפתח תרופה, בגלל הקרבה הגדולה. של המוח. בגלל הקרבה הגדולה. של האזור המסו... של המוח. כי אחרת אם זה עובד על העכבר, למה שזה יעבוד עליי? התרופה. למה שתרופה אנטי-דפרסנטית, התרופת שינה, שנכנסת למוח, תעבוד גם על העכבר וגם עליי? בגלל הדמיון בתאים... לכן עושים את כל הניסיות קודם כל עם עכברים. לגמרי. אתה לא רוצה לעשות ישר עליך, כמו שאתה לא יודע, אתה לא יודע... אבל אתם גם מוציאים רקמות של אנשים, נגיד, שעברו ניתוח מוח. זה חדש לגמרי, זה מלהיב אותי לחלוטין. אם אתה שואל מה קרה בשנים האחרונות, הבנו שעם כל הכבוד לעכבר, ולמדנו המון על רשת הצבים ועל הסיגנלים החשמליים, בזכות העכבר, גם בזכות חיות אחרות נמוכות יותר. יש דברים אוניברסליים, שכשאני אומר תא עצב, הוא דומה אצל הג'וק, הסיגנל החשמלי היסודי, שנקרא ספייק, פעילות החשמלית היסודית, היא דומה בכל תאי עצב כולם. מרגע שזה הוצא. אצל כל בעלי החיים.
כל, גם אצל הג'וק וגם אצל, אצל התולעת הכי אלמנטרית. יש אותו סיגנל. אז יש, זה עקרונות מבנה יסודי. סיגנל חשמלי. סיגנל חשמלי וגם כימי. אחר כך זה הפך מורכב יותר והתווספו עוד אלמנטים, ובסוף יש יכולות... אבל למה זה כל כך מפרה העובדה שאתם משתמשים ברקמות אנושיות של, נגיד, בני אדם שעברו ניתוח מוח, ואפשר להוציא רקמה אנושית חיה? בדיוק. אז זה התחיל לאחרונה. הבנו שעם כל הכבוד לעכבר, כמו שאמרתי, הוא בכל זאת לא אדם. יש תוספות ספציפיות והבדלים, ניואנסים קטנים, אפילו ברמה של תא בודד, וזה מחקר חדש שאנחנו פרסמנו לאחרונה, אפילו המיקרו-צ'יפ שנקרא תא עצב, הוא קצת התפתח במשך ה-200 מיליון שנה מאז היווצרותו של העכבר, ואני רוצה להבין את היכולת המיוחדת שלנו. כי מה באמת כל כך מיוחד באדם, בעצם? שאלתי, מה כל כך מיוחד באדם? יש קודם כל מחלות, למשל כמו סכיזופרניה, שאין לנו מודל של חיה סכיזופרנית. יש בעיות שקשורות לשפה, שהן ספציפיות ליכולת... שפה בני אדם שונה מכל השפות האחרות. אז ברור שפיתחנו יכולות בזכות המורכבות המיוחדת, שהיא שונה, ואנחנו רוצים להבין אותה, א', ב', חלק... אבל אתם צריכים להגיע גם למצב, כי כשהגענו לשפה זה מעניין אותי באופן אישי, כי אני עסקתי הרבה שנים בזה, כשאתם מגיעים לשפת מחשב, אתם לעולם לא תצליחו לייצר מחשב שמדבר בשפת בני אדם, או שמבין שפת בני אדם. אתה יודע למה? למה? כי יש סכום סופי של הגאים, של מה שנקרא מורפמות, כן? איך אומרים מורפמות בעברית? כן, כבר שחצורנים. צורנים, צורנים. כן? אבל בתחביר יש אין ספור משפטים, וכשאתה מגיע לרובד הסמנטי של המשמעות, בכלל אין סוף. נכון. קודם כל זה נכון. זה אי אפשר ללמד שום מכונה. תראה, קודם אלא כל... אם מייצרים באמת בינה מלאכותית. בדיוק. אז קודם כל, אם אנחנו מסכימים, ולא צריך להסכים עם מה שאני אומר בכלל, זה רק מה שמדען חושב בשלב הזה של מהידע האנושי, יכול להיות שבעוד 100 שנה כשניפגש פה בערוץ הכנסת נדבר אחרת. אבל אני אומר, אם אנחנו מאמינים שאתה ואני הם מכונות ותו לא, הבנתי. אז הן מייצרות שפה גנרטיבית, והן מייצרות את מה שחומסקי חושב על הדיפ סטרקצ'ר של השפה, ואם אתה מצליח, אז למה שהמחשב לא יצליח? עקרונית. הבנתי את הראש שלך, הבנתי אותו. אז אם ככה, עכשיו אני חייב לשאול אותך, מאחר שהזכרת דימנציה ואפילפסיה, יבוא יום שאפשר יהיה באמת, בגלל המחקר הזה, להגיע לתרופות של דימנציה, של אלצהיימר, תראה, אנחנו חייבים להגיע לפתרון, אין לי ברירה. כי הם מנסים בכל מיני כיוונים, ועדיין לא הגיעו לזה. לא רק שלא הגיעו, אלא קורה משהו עצוב. חברות התרופות הרימו ידיים, ממש הרימו ידיים. אבל משקיעות במחקר. לא בחקר המוח יותר. חברות התרופות הרימו ידיים, והן עושות ניואנסים על תרופות קיימות, קצת שיפור של דיפרסיה, מחלות, אתה יודע, שמשחררות סרוטונין, כאלה תרופות כאלה ואחרות לדיפרסיה, אבל אין פריצות דרך, כי הן לא מצליחים, הן לא מצליחות חברות האלה לפתח תרופה באמת שפותרת את הבעיה. של אלצהיימר. של אלצהיימר, של דימנשיה. כי זה הכל במוח. כן, והם לא יודעים להגיע למקומות אחרים, כי אנחנו לא מבינים את המחלה. אז קודם כל זה התפקיד שלנו. בין השאר אנחנו מקבלים סכומי כסף שלא חלמתי לקבל בעבר כחוקר מוח, כי זה התפנה מחברות התרופות. אין להם, הם לא עושים מחקר בחקר המוח. אז מי מממן מחקר כזה? אז אנחנו, למשל, השוק האירופאי, כן? מחקר מוח האדם, פרויקט כן? מוח האדם, המיזם הגדול שהוכרז לפני 3 שנים, זה מיליארד יורו. אני חלמתי שפעם יהיה גרנט, תקציב מחקר, של מיליארד. מחקר, כן. מענק מחקר. אובמה, 4 מיליארד יורו, דולר בשביל, זה עובר אלינו ותפקידנו, ואין לנו ברירה, אלא לפתור מחלות. למה? כי החלטנו להאריך חיים. האדם יחיה בממוצע יותר ויותר, בגלל שהצלחנו להשתלט על סרטן ועל בעיות לב וכך הלאה. כל מיני, כן. אבל זה מתחיל להופיע. דימנשיה מופיעה בגיל מסוים, ופרקינסון מופיע בגיל מסוים, ואלצהיימר, ואם אנחנו לא נפתור את זה, אז חצי מהאוכלוסייה תהיה חולה במחלות נוירולוגיה, אז מה יקרה? הבנתי. אירופה כבר היום משלמת, כל שנה אירופה משלמת 800 מדהים. מיליארד למחלות נוירולוגיות. 800 מיליארד כל שנה. אז הפעם כשקיבלנו את המיליארד אמרו לנו, וואו, מיליארד ל10 שנים. ומיד אמרנו, אבל 800 מיליארד עולות המחלות לשנה, יורו. 800 מיליארד. אז כדאי להשקיע את הסכום הזה. זה הכרחי. מי יטפל בכל החולים האלה? שמע, הולך להיגמר לי הזמן. אוקיי. אומרים לי פה ככה באוזני, אז צריך אותך שאלה אחרונה. כי אני חשבתי על סכנה. סכנה שבעצם אתם עם המחקר הזה, אתם יכולים להגיע למצב של התערבות של מה שקורה במוח האדם. זאת אומרת, בידיכם יהיה איזשהו סוג של
כלי או מכשיר לעשות למוח מניפולציות. לגמרי. וזה נורא מסוכן. זה מפחיד, זה מסוכן, צריך לטפל בזה, זה שאלה אתית, עד לאן להגיע, אבל מה שאני רוצה להגיד שיהיה ברור, אי אפשר לתקן את המוח בלי להתערב במוח, ואי אפשר לתקן אותו בלי להבין אותו. והבנה מובילה בהכרח לאפשרות של שליטה. אם נשלוט לאלף או בית, כבר היום. זה כבר עניין שיהיה של אתיקה. של אתיקה, צריכים לשבת אתיקנים, פילוסופים, אנשי פוליטיקה, ולהחליט לאן אנחנו הולכים. אבל אם אנחנו צריכים לטפל בו, אנחנו צריכים להבין אותו, ולכן לעשות לו מניפולציה. כבר היום אני יכול לעשות מניפולציה של הגנום האנושי. נכון. אני יכול ליצור גנים חדשים וליצור בני אדם אחרים. נכון. זה כבר קיים היום, גם על המוח. תשמע, פרופסור סגב, תודה רבה לך שבאת למחוץ הזמן. לי זה היה מרתק. תפקידי לספר מה אנחנו עושים. ממש מרתק. זה ישפיע על העולם. ויש באמתחתי עוד איזה 1001 שאלות שלא הגעתי אליהם, אבל... אני פה באוניברסיטה העברית. אתה פה לא רחוק. אני אשמח לבוא. אז באמת, באמת תודה רבה לך שבאת. תודה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של מחוץ לזמן, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.